היוש, איזה כיף שאת כאן. אז הסרטון השני שלנו כבר עלה. אני מאוד מקווה שצפית בו, ואני כמובן רוצה לדרבן אותך לצפות בו, כי אם תצפי בו עד הסוף ותגיבי מתחת לסרטון, את תקבלי את החוברת המדהימה הזו ישירות למייל שלך, חוברת לחמים וממרחים. לא הרבה נשים יודעות, אבל השילוב של פחמימה, שזה בעצם לחם, וממרחים שהם על בסיס שומן, יוצרים עיכול מאוד תקין, כי השומן מאזן את ספיגת הסוכר שיש בפחמימה. וכאן יש כל כך הרבה רעיונות לממרחים ולחמים, הכל תוצרת ביתית קל ופשוט להכנה. אז אם את רוצה לקבל את החוברת הזו, תלחצי כאן למעלה, שמתי לך קישור להדרכה השנייה. תצפי בהדרכה השנייה, תגיבי מתחת שצפית, ואני אדאג לשלוח לך את החוברת הזו. ואנחנו נתראה בעוד כמה ימים בהדרכה השלישית שלנו. ביי יוש!